כבר קניתי לי עוגה ובקבוק של בלוגה, חברים גם הזמנתי לרוב. אבל בקרונה, כך סיפרה לי אלונה, אף אחד לא יוצא לרחוב. אז נשארתי לי עצוב כאן, לי עצמי רוקד ריקוד. איזה בסה, יום הולדת, כולם בבידוד. השכונה כולה עוצר, אין מי שישים כוזר בדורק, משחק מול עצמי. בעוד חודש, חודשיים, מי יזכור זאת עדיין שהייתה יום הולדת שלי. אז נשארתי לי עצוב כאן, לעצמי רוקד ריקוד. איזה בסה, דין רזניה, כולם בבידוד. איזה בסה, יום הולדת, כולם בבידוד. אי קרקדיל, רשמתי לחדו 5,000 שקל על הפרה של ההסגר. אולי תוותר לי, יש לי יום הולדת ואין לי איך לשלם עכשיו. כך תדחוף תירוצים ואת הגרמושקה לתחת.